שלום. הנושא עליו אני רוצה לדבר איתכם עליו היום הוא הסכם מייסדים. הסכם מייסדים זהו למעשה הסכם אשר נחתם בין שניים או יותר אנשים אשר מחליטים ביחד להקים מיזם עסקי כזה או אחר. המיזם למעשה יכול להיות בכל תחום, הוא יכול להיות בתחום טכנולוגי, הוא יכול להיות בתחום מסחרי, בתחום חקלאי, בתחום מסחרי. למעשה בכל תחום יכולה להתעורר, או למעשה נדרשת עריכה של הסכם מייסדים אשר יגדיר את מערכת היחסים בין הצדדים. ההסכם הזה הוא למעשה הסכם הנערך עוד בטרם מייסדים את החברה. על סמך הסכם המייסדים האמור תוקם החברה. הסכם המייסדים הזה יקבע שורה ארוכה של פרמטרים. חשוב להשקיע את הזמן בעריכת אותו הסכם מייסדים, משום שהוא ימנע הרבה מאוד בעיות בעתיד, וכל מה שיכתב בו למעשה אמור להיכנס לתוך ספר החוקים, או יותר נכון התקנון של החברה שתוקם על סמך אותו הסכם מייסדים. במסגרת אותו הסכם מייסדים יש להתייחס לחלוקת המניות, לחלוקת התפקידים, לסוגי המניות, למנגנון חלוקת דיווידנדים, למנגנון קבלת החלטות, איך מתקבלות החלטות, באיזה רוב מתקבלות החלטות, האם כל ההחלטות מתקבלות באותו רוב, האם יש החלטות שמצריכות החלטה פה אחד, האם יש זכות סירוב ראשונה לסיטואציה בה מי מבעלי המניות בעתיד ירצה למכור את המניות, מה קורה אם מגיע משקיע שמציע לאחד מבעלי המניות למכור את מניותיו, האם הוא חייב במקרה כזה לשתף את החברים שלו בחברה כך שגם הם יוכלו להשתתף בהליך מכירת המניות, מה קורה במקרה של מחלוקת, מי יכריע, בורר, האם יש צורך בגישור, האם יש צורך בפנייה לבית משפט, אם כן לאיזה בית משפט, בישראל או בחול, מה הדין שיחול על המחלוקת, הדין הישראלי, הדין האנגלי, הדין הזר, ועוד ועוד פרמטרים סופר קריטיים, אותם יש להכניס לתקנון. עריכת תקנון מהסוג הזה היא קריטית לטובת התחלת מיזם ברגל ימין, וכאמור עדיף להציף את המחלוקות ואת הבעיות ואת הסוגיות בשלבים הראשונים, עוד בטרם יוצאים לדרך, כך שכל אחד ידע בדיוק מה הזכויות והחובות שלו. עצם הצפת הדברים והעלאת הדברים על הכתב, ולאחר מכן הטמעת הסכם המייסדים בתוך החברה המוקמת כחלק מהתקנון שלה, תמנע הרבה מאוד בעיות בהמשך הדרך, ולכן הסכם מהסוג הזה הוא קריטי ומומלץ, וכמובן שיש לקחת בחשבון בעת עריכתו גם פרמטרים מיסויים, דהיינו אם אנחנו מדברים על מבנה של חברות כזה או אחר, גם הוא צריך לבוא לידי ביטוי בתוך הסכם המייסדים כבר מהפעימה הראשונה. מאוד מומלץ לערוך הסכם מהסוג הזה, וכאמור יש בו הרבה מאוד סעיפים שימנעו בעיות רבות בעתיד. תודה רבה.